לפני שאבותינו הקדמונים היכו צור בפלדה, הם לא הכירו את חום האש. אבל אנתרופולוגים גורסים שבני האדם הראשונים הפיקו תועלת משרפות יער שנגרמו מברקים, ושזימנו להם גחלים ומקלות בוערים. האש אפשרה להם לבשל אוכל ולברא את הקרקע, והפכה לחלק מרכזי בטקסים ובמנהגים רבים. במקום לראות בשרפות יער דבר שלילי בלבד, בני האדם הקדמונים למדו להעריך אותן. אבל לא רק בני האדם הפיקו תועלת מהתופעה הטבעית הזאת. אפילו כשהן קילו עצים, השרפות עזרו גם ליערות עצמם, אף על פי שזה לא נשמע הגיוני. למעשה, מינים רבים של עצי יער, כמו עצי מחט מסוימים, זקוקים לאש כדי לשרוד. אבל איך אש יכולה ליצור חיים ולא רק להרוס אותם? התשובה טמונה באופן שבו יערות מסוימים גדלים. יערות צפון אמריקה המערביים עשירים בעצי מחט, והאורן המפותל מחפש תמיד את השמש. הזרעים שלו מעדיפים קרקע פתוחה ושטופת שמש, מה שיוצר תחרות בין העצים הצעירים שמנסים לקבל יותר אור משכניהם על ידי צמיחה גבוהה ומהירה יותר. עם הזמן, דורות של עצי אורן מפותל דקים וגבוהים יוצרים חופה בצורת מטריה שמטילה צל על קרקעית היער. אבל כשהאצטרובלים מבשילים ומשחררים את הזרעים המסתובבים שלהם, מסתמנת בעיה לעתיד האורן המפותל. מעט מאוד מהזרעים האלה יצמחו בצל הקריר שההורים הגבוהים שלהם יצרו. העצים הסתגלו לקושי הזה על ידי פיתוח שני סוגי אצטרובלים. האצטרובלים הרגילים השנתיים משחררים זרעים באופן ספונטני, ואילו האצטרובלים האפילים זקוקים לגירוי סביבתי כדי לשחרר את הזרעים שלהם. העצים מגדלים אלפי אצטרובלים אפילים, והם כמו קפסולות זמן עמידות למים שחתומות בשרף. רבים מהם מצליחים להישאר על העץ שלמים במשך עשרות שנים. אצטרובלים שנופלים לקרקע יכולים להישאר קשירים במשך מספר שנים. אבל כשהטמפרטורות עולות מספיק, הם נפתחים בבת אחת. בואו נראה את זה בפעולה. אחרי שהיא מתחילה, שריפת יער מחתני בדרך כלל מתפשטת כך. הלהבות משמידות את הסבך העבה שמספקים מינים כמו השוח דאגלס, עץ עמיד לצל שמצליח לפרוח מתחת לחופת עצי האורן המפותל. האש משתמשת בעצים הקטנים האלה כסולם כדי להגיע לחופה הגבוהה יותר של עצי האורן המפותל הוותיקים. הדבר מציץ שריפה אדירה של כתר היער שמגיעה לטמפרטורות של עד 1300 מעלות. זה הרבה יותר מ-46 עד 60 המעלות שנדרשות לשחרור הזרעים האפילים. בטמפרטורות האלה, האצטרובלים נפתחים ומשחררים מיליוני זרעים שהאוויר החם נושא כדי ליצור יערות חדשים. אחרי השריפה, קרקעות עשירות בפחמן ונוף פתוח ושטוף שמש עוזרים לזרעי האורן המפותל לנבוט במהירות ולצמוח בשפע. ממות היער הישן נולד היער החדש. השריפות חשובות גם למערכת האקולוגית הרחבה כולה. בלי שריפות שמחדשות את העצים, מינים חשובים של יערות היו נעלמים, ואיתם גם היצורים הרבים שתלויים בהם. ואם יער שתלוי בשריפות לא נשרף במשך יותר מדי זמן, עולה הסיכון לשריפה הרסנית שיכולה להשמיד לגמרי את היער, שלא לדבר על בתים וחיים של אנשים. לכן שומרי יער לפעמים מציתים בכוונה שריפות מבוקרות, כדי להפחית את החומר הדליק ולמנוע שריפות מסוכנות יותר. שריפות הן כוח טבע מפחיד והרסני, אבל הן גם חיוניות לקיומן של מערכות אקולוגיות בריאות ביערות עצי מחט. כשאנחנו מקבלים את זה, אנחנו יכולים להגן על עצמנו מההשפעות היותר הרסניות שלהן, ובמקביל לאפשר ליערות לקום לתחייה מתוך האפר שלהם, כמו עוף החול המיתולוגי. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים אלה אם אתם רוצים לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הרשמו ושמרו על הסקרנות.